סיפורים. אתמול סיפר לי מישהו, חבר שלו, אומר לי הרב, החבר, רדפו אחריו, ברח, אומר, כמה חבר'ה ברחו, הוא ראה איך יורים בחברים שלו, הוא טיפס על עץ, אומר, 7 שעות הוא מחבק את העץ למעלה, הוא שומע את הצרכות שלהם למטה. אתם יודעים איזה רגע אימה? 7 שעות הוא על העץ מחבק את העץ עד שהוא שומע את החיילים שלנו מגיעים. איזה הרהורי תשובה יש ברגעים כאלה, תגידו לי. אני שואל למה אני צריך לחבק עץ, במקום לחבק את הבורא. למה אני צריך לחכות לרגעים כאלה כדי להכיר את אבא שלי? למה רבותיי לא נכיר את השם ברגעים טובים שלנו? פתחי לי אחותי רעייתי עונתי תמתי, פתחי לי ביפה אני דופק. אני אוהב אותך. למה צריכים לחכות לרגעים כאלה? למה אנחנו מתאחד? רבותיי זה מאוד יפה לראות את המשרד מתאחד. אבל למה צריכים להתאחד כשמקבלים סתירות? לא הבנתי. למה לא נתאחד בלי זה? למה חלילה חס ושלום, כשיגמר המלחמה, פתאום כל אחד איש יש לדרכו? למה לא להישאר באחדות הזו? למה תמיד לחפש את אותו פירוד, את אותו דברים שמפרידים ומרחיקים אחד את השני? זה פשוט מטורף. כל אחד מאיתנו צריך להגיד בשלי הסער הגדול הזה, אני השם. אני לא מתנהג יפה. אני פוגע בחבר, אני פוגע באח, אני פוגע בהורים. הלו, תעצור בן אדם. מה אתה עושה? איפה כל ההתעוררות שלנו של יום כיפור? לשמור עליה.